חברה הדר טיסה דברים מטעם הקיבוץ שכתבה בת יבר. מרים איתן. מרים נולדה ב-1 ביוני 1926 ונפטרה ב-13 באוקטובר 2020. בשקט בשקט הלכה מרים לעולמה. שעות ספורות קודם לכן, עוד הייתה עם בני גילה בבית היוצר, זכתה להתייחסות חמה מצד ריקה המטפלת, וזהו, איננה עוד. אך בחייה לא זכתה מרים לרגעי חסד רבים. מרים נולדה בפולין, בעיירה פלימונטום, ובהיותה נערה צעירה, פרצה מלחמת העולם השנייה. היא הייתה אז אצל דודתה בוורשה, רצתה לחזור לביתה, אבל כבר לא הייתה תחבורה, והיא נשארה בוורשה. לאחר טלטולים נפגשה עם משפחתה, ויחד התפרנסו מגידול תפוחי אדמה. בשנת 1900... בשנת 1942 נכנסו הגרמנים לביתם והם הובלו למחנות ריכוז, בהם היו עד שהרוסים הגיעו. כמו כל העקורים מבתיהם, התגלגלה המשפחה באירופה ושם נפגשה עם שליחים מהארץ. אחד השליחים היה מגשר, ובזכותו הגיעה מרים לציונות, לאוניית המעפילים אנצו סרני. ולגשר, הם הגיעו ביוני 46, נכון אברהם? פברואר 46. היה זה ביום גשם ובוץ. מיד הרגשנו ברצון החברים לקלוט אותנו. משפחות חברים יצאו מחדריהם ונתנו לנו את החדרים שלהם. שם היה תמיד צחוק ושמחה. הרווקים באו לצור. התרגשנו לראות ידיס צבעים עליזים ורצינו לטפל בהם. אני לעתיד, אריה, רצה דרך לחזה אחריי. היה זורק עליי עגבניות בעת הכתיף. אחרי כל מה שעברנו, שרנו הרבה. כך כותבת מרים. אני אציין שמהאונייה אנצו סרני נשארו בגשר 7 חברים, ומרים כאחרונת עולי אנצו סרני. מלחמת השחרור קטעה את האושר, ואיתו באה צרה חדשה. מחלת שיתוק הילדים. ביתנו הבחורה חנלה חלתה במחלה הארורה ששינתה את חיינו. חנלה הייתה ילדה מיוחדת במינה. אין אפשרות לבטא במילים את הסבל, את הסבל שמרים עברה ככל שהילדה הקטנה החלה לגדול ולהתפתח, ואיתם בלטו ההבדלים הפיזיים, אבל גם הכישורים החברתיים של חנלה. תשומת לב לכל הסובל המתקשה, שהובילה להתמחות בעבודה סוציאלית קהילתית. בלטה גם אהבתה לאחי הרן ולאחותה מהירה הקטנים, עד שבגיל 27 חנלה נפטרה. מרים חוותה שמחה רבה בהיראותה את ילדיה מקימים משפחות מאושרות, ותמיד דאגה לשלומם ולבריאותם. לפני 11 שנים נפטר אריה, בן זוגה ואביר נעוריה, והיא לא חדלה להתגעגע. מרים סיימה את חייה עם ריקה, מנותקת מסביבתה. אנחנו לא יכולים לדעת מה עבר בראשה בשנים הללו, מה זכרה, למה התגעגעה ומה שימח אותה. אבלים איתכם, רן, נעירה, כל הנכדים וכל המשפחה. ונזכור את מרים גם אנחנו, בית גשר. אני אקריא דברים שאמא מאירה כתבה. הדמעות של אמא.
בשנים האחרונות הדמעות של אימא יבשו. כל לילה לפני השינה הייתה מביאה את הבקבוקון הלבן ומזנפת לה טיפה לעין שמאל וטיפה לראותה מימין. אחר כך, עם צבר גפן רך ועדין, הייתה מנגבת ברכות ועדינות את העודף המלוח שהעז לזלוג על הלחם. אמא טענה שאלו הרופאים שנתנו לה כדור, ובגלל הכדור היא כבר לא יכולה לבכות. היא שאלה אותי, פעם ראית אותי בכלל בוכה? לא עניתי לה, לא רציתי להכביד. או, או, אמא, כמה שראיתי אותך בוכה, כמה שראיתי אותך בוכה. כל יום בארבע אחרי הצהריים, על הכיסא הישן הדאוי, במטבח הצר, בבית הישן. הייתי נכנסת בשקט, לא להפריע, שלא להכין עוד יותר, ועד שעה משבת, בבתך מופנה למרחב הירוק הפורח, את סיגלון היה שם, ואולי צהלון, והדמעות של אמא זולגות לבורות. אמא בכתה על הוריה שנרצחו, על אחיה שהושמדו, אמא בכתה על הילדים שלה שכל כך אהבה ושנפטרו, אמא בכתה על אבא שהעז ונפרד לפניה, אמא בכתה עד שדמעותיה יבשו, היא טענה של הרופאים שנתנו לה כדור. היו גם דמעות אחרות של אמא, שצחקה מכל שטות בסרטי המתיחות של יגאל שילון ויהודה ברקן, שדמעה מצחוק שמישהו החליק על בננה או נתקע בעמוד. שיני הלבנות עשויות ללא חת, אחת אחת. אמא שלי, שבמקום להגיד אני אוהבת אותך, אמא שלי, שבמקום להגיד אני אוהבת אותך, שאלה, מה את רוצה לאכול? אמא שלי, שלא חששה להעיר על איך שאני מתלבשת, ולמה אני תמיד יחפה. אמא שלי, שבמקרה עברה ליד הבית שלי, ונכנסה, וכשהיו כלים בכיור, עמדה ושטפה אותם, וגם סדרה קצת, וטיטה, והכניסה עוגיות לארון. מה, שמת לב שהייתי? אמא שלי עם שיער לבן אסוף לקוקו, סבתא לבן, אמא, עומר, אדם, גל, תום וזיל. בנכדים הראשונים עדיין זכרה תאריכים ועוגות ליום ההולדת, ועם הצעירים יותר כבר מתנצלת שלא קנתה מתנה ליום הולדת, כי כבר קשה. כשקשלו רגלי על הלכת, ביקשה שאושיט את ידי על מנת להישען כפי שעשתה זאת איתנו כשהתחלנו ללכת. אמא איבדה בקצב שלה את תכונות האם והסבתא שהחזיקה בהן שנים כה רבות. הדאגה, האחריות, האהבה. פעם שהייתי ללדקת את פניה בחורף, היא אמרה, עוד שעדיים שלך כל כך טובות. ואז באחד הימים אמרה שאינה רוצה לחיות יותר, רוצה למות, ביקשה שלא יחס, שאין איזה כל קשר לאהבת הילדים והנכדים. אני כבר לא חיה, אלא שורדת, וזה לא אותו דבר. שורדת. וזהו אמא, שאלו שאלות שלא שאלתי, ודברים שלא סליחה. אני שמחה שצעקתי לך באוזן שאני אוהבת אותך, שתשמעי. אמא, העוד המוצל היחיד והאחרון שנשאר ממשפחתך, שמספקה בשואה, ההורים פרומה ומניר, האחות, חנה, והאחים, שלמה יוסף ומשה. צריכים לסגור במותם, אמא שלנו. כמו שאת, כמו שתהיה איתנו ותצליחי בכל מקום שתהיי. אוהבים
ומעריכים המשפחה. לכל מי שהיה, אנחנו יושבים עכשיו בבית, מי שיהיה מוזמן, תודה.